בערוץ אל ערבייה הסעודי יש בן אדם בשם ריאד קאוג'י, הוא היועץ לענייני צבא של ערבייה, שהוא למעשה מראה על המפה מה קורה, איך מתקדמים הכוחות, והוא מעצבן רבים. למה? כי הרבה פעמים בטרמינולוגיה שלו הוא מאמץ את הטרמינולוגיה והנרטיב הישראלי. ושים לב, קטע שנתפס אתמול ורץ, חרך את הרשת, מה הוא אומר על בית החולים שיפה בעזה. הנה. هذه المنطقة والتي تحتوي أيضا على مستشفى الشفا هي مركز القيادة الأساسي، هو تعتبر نبض وقلب قيادة حركة حماس. כן. וואו, איזה נפילה. אחרי זה הוא צייץ בטוויטר, הוא אמר, חברים, אני בקטע אחר אמרתי שזו טענה ישראלית, אבל זה לא עזר לו. ולמה זה לא עזר לו, גיא? כי הוא כבר נפל בלשונו כבר פעם אחרת, לפני כמה ימים, כאשר, שים לב, הוא אימץ את הטרמינולוגיה הישראלית שחמאס זה דאעש. הנה. المرحله التي الصعبه جدا حيث ستضطر اسرائيل لادخال المشاة لمواجهه مقاتلي داعش يعني وجها لوجه وهم يبحثون عن هذه الانفاق من اجل تدميرها باساليب عده هذه مرحله قادمه وهنا سنشهد يعني الامتحان الحقيقي لاسرائيل איי, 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 איי. על זה, אגב, הוא פרסם בחשבון הטוויטר שלו, אפילו התנצל.